שריחה בפנים? לא, עכשיו. כן, לא, לא. לא, לא. בבקשה, לרוץ, להכניס ההוגה, השם בורח, 5, 4, 3, 2, 1, and action. לא לגב במצלמה, כי מקסימום נסיים טק, נוכל עדיין, בבקשה, action. בובי, אתה יכול לסיים חיים, פחדתי ממך. ופתאום נזכרים, ההוגה. מצוין, מוצאים את ההוגה, מביאים את זה לשולחן, הופכים את זה על המגש. במרכז השולחן, מול המצלמה, על השולחן, הופכים. וקולטים את האסון. מבט אחד לשני, חזרה להוגה, חזרה אחד לשני, מבט לחוליו. מכשיר בפנים, בבקשה. מכשיר דחוף. נו, בקת השן, בבקשה. בקה קטנה. תודה, 3, 2, 1, לבא מהתנור, and action. להחליף את ההוגה, בבקשה. זה אמור להיות סוויץ' מדויק, בובי? כמה שאפשר. אני צריכה עזרה ממישהו שיקח את זה ממני? אופס. יש פה מישהו? תודה. אתה זה המישהו. לא, אני מחזיק את המגש שלנו. מבין. בבקשה, 3. אני הולך. 1, 1. לא, תסתכל על זה מקרוב.